חברים וחברות שלום, אנחנו שמחים לראות אתכם איתנו בפינה אינטימית בזום. היום אנחנו נשמע את הדס קלדרון, שחקנית תיאטרון, טלוויזיה, קולנוע, מחזאית, תסריטאית, מפיקה ודרמטורגית. בנוסף לכל אלה, נכדתו של אברהם צוצקובר, אברשה, זוכה פרס ישראל ומהחשובים במשוררי יידיש של המאה ה-20, שמילא תפקיד מרכזי ביצירה ביידיש בתקופת השואה ואחריה. ההרצאה ברוח התקופה תעסוק ביופי המרפא של צוסקובר והרלוונטיות של שיריו במציאות העכשווית. אני מקווה שכולם תהנו, תוכלו לשואה, שכחתי להגיד הכי חשוב, שההרצאה תלווה בקטעים מהסרט שעשתה הדס, מי יישאר, ור ובלייבן. תוכלו לשאול שאלות או להעיר הערות באמצעות הצ'אט, והדס תענה בסוף וגם תפתח את המיקרופונים. תהנו, והבמה שלך, הדס. תודה רבה, יהודית. ותודה שאת מאפשרת את השיח הזה, ואנחנו נפגשתי עם חלקכם, אני רואה גם לפני שנה, שנה וחצי, וזה באמת תענוג להיפגש, וקצת להביא יופי מרפא לחיינו דרך שיריו של סוצקבר. תראו, ההרצאה היום, היה לי חשוב לעשות אותה, מכיוון שבעצם אני מרגישה שקצת התהפכו התפקידים שלי ושל סבא שלי. זאת אומרת שחלקכם אני מכירה, אני מזהה את השמות על המסך, והייתם איתי גם כשהפקתי את דבש שחור, חלקכם היו בסרט, וגם כשעשינו אירועים לסוצקבר 100 שנה להולדת סוצקבר, וליוויתם אותי במסע הזה שהבאתי את שירתו של סבא שלי אל ציבור הישראלי. היה לי חשוב לעשות את המהלך הזה, אותו משורר יידיש שבעצם החברה הישראלית קצת פספסה, מכיוון שהוא בחר לכתוב רק ביידיש. אז בעצם לקחתי על עצמי את התפקיד להביא את היצירה שלו אל הקהל הישראלי, ואת זה עשיתי דרך הסרט והשחור, ודרך ור ובלייבן, מי יישאר, שאני לא יודעת כמה מכם הספיקו לראות. ובעצם כולם, אני הסתובבתי ואמרו לי, כל הכבוד שאת מנציחה אותו, שאת נותנת כזה מקום של כבוד, שאת משקיעה בלהביא את היופי המרפא של סוצקבר לעולם. אבל אחרי השבעה באוקטובר, אני מרגישה שסוצקבר עוזר לי ונמצא איתי ונותן לי את הכוחות להתמודד עם המציאות הבלתי אפשרית שאנחנו נמצאים בה היום. אני מרגישה שהתהפך התפקיד, ועכשיו אני מקבלת המון המון כוחות מהיצירה של סבא שלי, וזה מגיע אליי בכל מיני דרכים. ואני מרגישה שהרבה מאוד אנשים מקבלים כוח מהשירים של סוצקבר, ממש דווקא בימים כאלו שאנחנו חווים בהם מה שנקרא מציאות מדממת. מה שקרה זה שיום אחרי השבעה באוקטובר מישהו שלח לי את השיר צעצועים, תכף אנחנו נשמע אותו. וראיתי שהוא קיבל הד ברשת, השיר של סבא שלי צעצועים. ופתאום הבנתי שאנחנו קצת במציאות שחוזרת על עצמה. ומאותו רגע שנשלח אליי השיר צעצועים, ונזכרתי במשפט של אברשה, תפקידו של האומן הוא להביא יופי מרפא, שנותן כוח לחיים.
באותו רגע שהבנתי את המשפט הזה, יצאתי לדרך כבר בשמונה באוקטובר, היום אני מנהלת תיאטרון, ויצאנו פיזית לתת כוח ולהביא יופי מרפא החוצה. והתחלנו להופיע כמובן במלונות המפונים, והמציאות הזאת הדהדה לי דרך השירים של סוטקבר, כי היה לי רפרנס להבין שאפשר לצמוח מתוך האובדן, מתוך השבר, מתוך החשיכה, אפשר להביא אור, אפשר לצמוח, והשירים הם אלה שנתנו לי את הכוח לעשות את זה בביטחון מוחלט שזה בסדר, שצריך אותנו, את הרוח, את האור, את האומנות. ואנחנו יצאנו לדרך, ובמהלך התקופה הנוכחית, אלפי מופעים, הרגשתי כמה אנחנו נדרשים, כמה הרוח נדרשת. ושם התחבר לי, מה שלא התחבר לי עד היום, כמו שבאמת אחרי השבעה באוקטובר, מה המשמעות של להביא יופי מרפא מתוך החשיכה, מתוך השבר, מתוך האובדן. עד היום הסתכלתי על זה במבט של לנסות להבין את סבא שלי, ולנסות להבין מה זה לא על יגון תשורר. שימו לב לשיר. לא על יגון תשורר. הקרו בשיש השחור, עוד שם של שיר, עד אשר יבקיע החיוך. שיש, שחור, עד אשר יבקיע החיוך. עם שיריי הייתי גם בין חומות הגטו אדם חופשי. כמה כוח פתאום השירה נותנת לחיים, גם כאשר האובדן מסביבו ומסביבנו. כמה כוח. מי שלא זכה להיפגש איתי בהרצאות ולא מכיר את הסרטים, אני רוצה להגיד שסבי אברהם סוצקבר, הוא בעצם הסבא היחיד שלי, אז היה לי קשר מאוד קרוב איתו עד גיל 35, זאת אומרת, היה לי הרבה זמן סבא, הוא נפטר רק בגיל 97, אז זכיתי בסבא, שהוא היה ממש דמות מעוררת השראה ומשמעותית מאוד בחיי. ולא סתם אני הרבה פעמים מרגישה שבעצם הוא הכשיר אותי למקום הזה עכשיו, להיות מה שנקרא מדליקת נר הזיכרון של השירים שלו, של הסיפורים, ולא בכדי, כדי להביא יופי מרפא. כי כל פעם מחדש, כל פעם מחדש, זה מתבהר לי כמה כוח יש לשירה ולספרות. וכמו שסוצקבר אמר, הספרות חזקה מן המוות. ואנחנו באמת עדים לכך שהוא כבר לא נמצא איתנו, הוא נפטר לפני 13 שנה, הוא לא נמצא איתו, אבל אם אנחנו מדברים עליו ומדברים על השירים שלו, וכמה כוח עדיין הם נותנים. אז בואו נראה רגע, ג'יי, את התמונה הראשונה שלי ושל סבא שלי, וכמה דיברנו על שירה. זאת אני, וזה אברשה, קראתי לו אברשה, ולא סבא, ככה הוא רצה. בהרצאה אחרת אני אדבר על איזה סבא הוא היה, קצת שונה מהסבים הרגילים, זה לא הסבא שלוקח אותך לגינת השעשועים, זה סבא שאתה צריך לכבד אותו, ואתה יושב איתו ומדבר איתו, ובעצם התמונה הזאת שאתם רואים, היא ככה, היא מגיל 10, שבו אני יושבת ומראיינת את סבא שלי. זה לא הסבא שאני יושב לו על הברכיים, והוא יצחק איתי, ממש ממש לא. מגיל 10 אני בעצם התחלתי לראיין אותו, כי זאת הדרך היחידה שלי הייתה ליצור איזשהו קשר, מכיוון שהוא היה אישיות אחרת מסבים אחרים. ולא הכרתי סבא אחר, ידעתי שזה, זה, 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 זאת המערכת יחסים, וככה היא מתנהלת. אז בעצם את התמונה הזאת קחו אחורה כמה וכמה שנים וכמה כמה וכמה שנים וככה זה התנהל
קריאת שירים והרבה הרבה סיפורים. אבל רק בשביל שתבינו מה זה לא על יגון תשורר, ובשביל שתבינו מה המשמעות של תפקידנו להביא יופי מרפא, ובשביל שתבינו מה זה אומר הקובה שיש השחור עד שיבקיע חיוך, אני אספר לכם ויץ קטן, סיפור קטן שלי ושל הברשה. שאני הייתי מאוד סקרנית תמיד לגבי הסיפורים מן המלחמה ואת הכוח המרפא הזה שהביאו השירים לסבא שלי, שבזכותם הוא מאמין שהוא שרד את המלחמה. ומי שמכיר את הסיפור יודע שלא סתם באמונה הוא האמין שכל עוד הוא יכתוב הוא יחיה, בסופו של דבר הלכה למעשה קובץ השירים שלו הוברח דרך הפרטיזנים הרוסים, הגיע למוסקבה, וממוסקבה נשלח מטוס, סטלין שלח מטוס להציל את המשורר, וכך סבי וסבתי פרידה, שהיא על הברכיים, על המטוס הזה, הצליחו להגיע למקום מבטחים ולנחות במוסקבה. אז לא סתם באמונה, כל עוד אני אכתוב אני אחיה, בסופו של דבר, השירה שלו הצילה את חייו. אז אני הייתי מאוד מאוד סקרנית לגבי הסיפורים האלה, ותמיד, ובעצם המון המון סיפורים הסתובבו לי בראש מהמלחמה, ותמיד סיפורי גבורה, ותמיד סיפורים עם יופי מרפא, ושירים עם יופי מרפא. ותמיד שהייתי מגיעה, כשהייתי כבר יותר גדולה, כשהייתי מגיעה לאירופה, הייתי נכנסת לחנויות של אנטיקות ומחפשת פריטים מהמלחמה, הייתי חייבת להמחיש את הסיפורים באיזשהו אמצעים פיזיים, מה שנקרא, שאפשר לגעת בהם. ונכנסתי לחנות אנטיקות ושאלתי את המוכר אם יש לו פריטים מהמלחמה, והוא אמר לי כן יש, והוא עלה לעליית הגג, והוא ירד ועל היד שלו היה טלאי צהוב. פעם ראשונה שראיתי טלאי צהוב ולא האמנתי למה שאני רואה. ושאלתי את המוכר, זה למכירה? הוא אמר לי, כן, זה עולה $200. לא קניתי, חזרתי לאברשה, בדיוק ככה, כמו שאתם רואים אותי ואותו יושבים, ובאתי לה בברשה, אברשה, אתה לא מאמין? ראיתי בחנות אנטיקות בצ'כוסלובקיה, טלאי צהוב, והמוכר רצה עליו $200. לא קניתי. ואברשה, מסתכל עליי, רגוע, שלב, עם חצי חיוך, מסתכל על הנרגשת הזאת שמולו, הוא אומר לי, $200? מה את אומרת? מעניין, אני קיבלתי בחינם. חבל שאנחנו במיוט, כי אתם בטוח צוחקים בכל רם. בטוח. ג'יי, חבל שלא פתחנו להם את המיקרופונים. זה מה אכפת לי, זה לא הומור שלי, זה הומור של הברשה. אז רק שתבינו מה זה הומור מתוך השיש השחור להוציא את החיוך. אז בואו נשמע את השיר צעצועים, זה שבעצם שינה לי את כל המציאות הנוכחית, מלקבל אינפורמציה ללצאת החוצה ולפעול, להביא יופי מרפא, דרך האומנות ודרך הרוח. שמרי ביתי כל צעצוע, יהיו לך כולם אהובים, ואם על אותם על יצוע פרסי עליהם כוכבים. עשב מתוק תני כפליים לסוס הזהוב הרעב, ואל תשכחי ארדליים כשנשר הים ינשב. וגם פעמון אם השכימה, תני לבובה בידה, לשום צעצוע נימה ואישון בוכה לבדה. Thank you.
hob ze lieb deine kleine Matmause. Ihr gedenkt an das Lob. זכור להיות יום הדין ובוט פחות מכל עבר אבל לא היו ילדים ובוט פחות מכל עבר אבל לא היו את השיר הזה אברשה כתב לאימא שלי, לרינה סוצקבר. והשיר הזה פגש אותי בתמונות שכולנו ראינו בטלוויזיה מהעוטף. ואז כמו שאמרתי לכם, יצאתי לדרך, ואז שלחו לי שוב את השיר הבא. כי מה שקרה זה שהמציאות היא מציאות בלתי אפשרית, אתה מופיע בפני מלונות המפונים ומנסה להביא יופי מרפא ומאיר, ואנשים חוזרים אל המלונות ואומרים, חזרתי עכשיו מחמש הלוויות. ואני לא הצלחתי להבין איך מתפקדים בתוך המציאות הזאת. אבל אז הגיע השיר של סוצקבר, השיר השני שהאיר לי את הדרך, ממש האיר לי את הדרך. וזה השיר ביום לוויה וקונצרט בין ארבעים. ג'י יראה לנו אותו ואתם תוכלו לשמוע אותו יחד איתי. וגם זה, שימו לב, אלה שירים שנכתבו, זה ביום הולדתי, זה ביום, בשנה שנולדתי, אלה שירים שנכתבו בדיעבד, מפרספקטיבה, שאפשר להבין איך חיים בתוך מציאות בלתי אפשרית, ואיך מקבלים כוח. ואחרי שאותו בן אדם אמר לי, במלון, כן, אני מצטער, אני פספסתי את ההופעה שלכם, כי חזרתי עכשיו מחמש הלוויות. ולא הסתדרה לי המציאות הזאת, לא הסתדרה לי המציאות עד שבא השיר של סוצקבר. ביום לוויה וקונצרט בין ארבעים. להיות פה ושם, כך נגזר משמיים. נגזר שיהיו על השכם תלויים מלאים ביגון ושמחה שני דלעים. אם אחד הדלעים יתרוקן, ממילא, גם הדלי השני עד שפתיו לא נמלא. והמלח, לולי טעמו בו, היה משלם אוצרות בעבור רומקיה. והאור הן היה חולני, נעווה, לולי מן הצל, מלוא לוגמיו הוא רווה. ביום לוויה, וקונצרט, בין ארבעים, להיות פה ושם, כך נגזר משמיים. לחוש איך זוגגו, אדמה וצלילים, ביגון ושמחה, שני דלעים מלאים. יחדיו נועדו כאן ושם להיות, קרן שמש שוחה עד לשאול תחתיות. כזו אחדותם של חרמש וחיטה, בין כנר וצליליו, זו הברית הקורתה. עבר והווה, כך הופכים לאחים, כך איש ואישה, זה בזה נכרחים. זה, תרגם רועי גרינוולד, אתם רואים, זה נמצא בספר החדש שיצא של סוצקבר, הרגעש של שלווה, שימו לב לשם, שזה מתוך שיר כמובן, הר געש של שלווה. ביחד, ביום לוויה וקונצרט בין ארבעים, חרוזים שחורים, תראו את התמיד הביחד הזה, ולמה? כי השירה של סוצקבר נולדה דווקא מתוך המוות. עכשיו אני קצת חוזרת להתחלה. השירה של סוצקבר נולדה מהמוות של אביו, אי שם בערבות סיביר.
באחד השירים הוא מתאר שהילד רץ אחרי ארונו של אביו, והוא מורד, הארון מורד אל תוך הקבר, והילד רוצה לקפוץ ולהיות עם אביו ביחד, אבל כשאז פתאום לפתע יונה התעופפה מן החזה של האב, ושמה בעצם המשורר מגדיר את לידת השירה, שם נולדה השירה, דווקא מן המוות. אותו משורר שיכתוב עד לתקופת המלחמה, יכתוב את הנופים היפים שהוא חווה בילדותו, הנופים של ערבות סיביר, השואל המיילל, העץ המנצנץ, איש שלג של סיביר, הוא דמות מאוד מאוד משמעותית בשירה של סוצקבר, וכך הוא מגיע לווילנה, אותו ילד טבע, משורר טבע, שהטבע מדבר אליו. זה חשוב מה שאני אומרת, כי אחר כך תבינו איך אותו ילד טבע, משורר טבע, יהיה זה שיתעד בשיריו, ייתן תיאור בשיריו לחורבן הגדול ביותר של הטבע, של החיים, האנושות. אותו משורר טבע שהגיע לווילנה ורוצה להתקבל לקבוצת הצעירים המכובדת, היונג וילנה, והוא שולח את שיריו, ואומרים לו, לא, לא, מה זאת אומרת? אנחנו לא מקבלים אותך. מי עוד אומר לו את זה? דווקא אותו אחד שיהפוך להיות החבר הטוב שלו, שמרקה קצ'רגינסקי, ואנחנו תכף נראה אותו, נכון ג'יי? בואו נראה את שמרקה וסוצקבר, החברים הטובים, ואותו, הנה, קבלו אותם, ובצבע, תודו שאף פעם לא ראיתם את התמונה הזאת בצבע, אני ביקשתי צביעה מיוחדת, וקבלו אותם, כמה הם יפים, זה תמונה מ-42, שמרקה קצ'רגינסקי מצד שמאל ואברהם סוצקבר מצד ימין אצלכם, יושבים על המרפסת בגטו וילנה. אבל רגע, אני מדברת על לפני המלחמה, לא מתקבל סוצקבר לקבוצת הצעירים המכובדת, היונג וילנה, בטענה ש... אתה כותב לא ברוח התקופה. סוצקבר שואל, מה זאת אומרת? מה זאת אומרת לא ברוח התקופה? אומר לו, עוברים לו החברים בקצ'רגינסקי, דיצייט איז פונשטול, סוצקבר, נישט קרישטול, זהו זמן פלדה, לא קריסטל, אנחנו במלחמה, אתה לא שם לב? אתה כותב על איש שלג בסיביר, על, על עצים מנצנצים, על, על הסבים שמדברים? אומר לו סוצקבר, עד רבה ועד רבה, דווקא קריסטל, קריסטל מאיר ומנצנץ, שיאיר את הדרך בין הפלדה. ואז פורצת המלחמה. בסופו של דבר הם מקבלים אותו, אני לא אכנס לכל הפרטים, כי יש עוד מלא מלא מלא, כמובן, על סוצקבר, כמו שאורי ברבא שאמר לי, צריך לעשות סדרה, לא סרט ולא הרצאה, זה סדרה בלתי נגברת בהמשכים. ופורצת המלחמה, וסוצקבר, בעליית גג, קוראת ברית עם מלאך השירה. ומלאך השירה אומר לו, סוצקבר, אתה משורר, תפקידך להביא יופי מרפא. כל עוד אתה תכתוב שירה שתשכנע אותי בייחודה וייחודיותה, ושהיא מה שנקרא
ראויה לחיים, אני אגן עליך עם חרב משולהבת ואתה תחיה. אבל אם לא, אל תאשים אותי. ומאותו הרגע סוצקבר לא הפסיק לכתוב. כל יום בגטו סוצקבר כתב שירה. וכשאני אומרת לכם יופי מרפא, גם אחרי שאימא שלו נרצחה בפונר, יום אחרי שהיא נרצחה הוא כותב שיר. ובשיר היא באה אליו. אני מספרת לכם את זה ואני רועדת, כי בהלוויות שאני נכחתי בהם, והיו לא מעט כאלה בתקופה האחרונה, אני כל כך רציתי להביא את היופי המרפא הזה. סוצקבר כתב שיר שבשיר הזה אמא שלו באה ומדברת אליו ואומרת לו, ילד, בשיר קוראים אמא, ילד, אל תהיה ביגון, זהו חטא. הרי אם אתה כאן, אז גם אני כאן. כשם שבגרעין של הפרי גלום כבר בתוכו העץ. והכן והציפור וכל מה שנמצא מסביב. וזה כוח לחיים. ולכן סוצקבר הפך להיות המתווך בין המתים לחיים. אצל סוצקבר המתים לא מתים. הם חיים. אני כותב את מכתביי בלי מען, אך הם מגיעים ליעדם. אין מוות שהוא אמיתי מוות. החיים לצד המתים. אני כותב את מכתביי אל המתים. אין לי כתובת, אבל הם מגיעים ליעדם. זה כוח מרפא, שאתה יודע ש זה לא באמת חידלון. זה פשוט מציאות של חיים במקביל. מי שמכיר את הספר אקווריום ירוק של הברשה, אחד מהתיאורים שם זה שהוא רואה בתוך אקווריום ירוק את כל הדמויות מן העבר שלו, דרך אגב כולל בנו התינוק שנרצח במלחמה על ידי הנאצים. והוא רואה את הדמויות מבין אקווריום, שוחות במין מים ירוקים מולו. והוא פתאום מזהה דמות מוכרת, זאת אמא שלו, והוא דופק, הוא דופק על האקווריום, הוא רוצה להגיע אליה. ואי אפשר, היא אומרת לו, ילד, אי אפשר, אי אפשר, יש בינינו את הזכוכית. הוא אומר, לא, אני רוצה אבל, אני רוצה לגעת. ואז הוא דופק חזק, וחזק, וחזק יותר, וחזק יותר, עד שהזכוכית נשברת, וכל הדמויות נעלמות. ואז הוא שואל את השאלה, מה שנקרא השאלה הגדולה, הפילוסופית של החיים, והמתים, המתים, הם מתו? האם המתים מתו? זאת אומרת שיש כמה רבדים של חיים וחיים ביחד עם המתים, וכמו שהגדיר אותו באמת דן מירון, המתווך בין החיים למתים. ולכן כמה כוח אפשר לקבל ממשורר שכתב אל המתים,
כתב אל המתים, והמתים דיברו אליו דרך השירה שהוא כתב. אני רוצה רגע לעבור לכוח המרפא שנתן סוצקבר דרך מילותיה של המשוררת זיכרונה לברכה רבקה לבסמן, שגילתה את היופי המרפא של סוצקבר בגטו. בואו נשמע מה היא אומרת. היה גם הגיע סוצקבר. הוא לא היה בווילקומיר, אני לא הכרתי אותו קודם. ובגטו, מה שהיה יוצא דופן, היו ערבי שירה, כי הכירו את סוצקבר מי הוא, והתחילו להזמין אותו לקרוא מהשירים שלו. וכמובן שאני גם כן הגעתי לערב הראשון שהוא קרא, ומה שאני זוכרת, וזה אי אפשר, זה נחרט ככה, כאשר הוא סיים את הקריאה, ואני יצאתי כבר ללכת לחדר שלנו, על הבא איפה שגרנו, בגטו, זה גם סיפור. לא נראה הנוף של הגטו כפי שנראה בהתחלה, וגם לא הייתה לי תחושה של הרעיות של החיים שלנו. משהו חיזק בי, משהו היה אחר. וזה אני זוכרת, כי זה שימש אותי, התחושה הזאת שימשה אותי גם אחרי חיסול הגטו בזוועות נוספות. זה אני זוכרת. איזה אישה. זו אישה מדהימה, רבקה לבסמן. היא אמרה לי את זה גם, ממש כל פעם שנפגשנו, שהברשה הוא זה שאמר לה, תכתבי עכשיו. תכתבי, אל תפסיקי לכתוב. תראו כמה עוצמה יש בשירה, כמה כוח זה נתן, ואני מניחה שאתם יודעים כמה גטו וילנה היה שונה בנוף במלחמה משאר הגטאות. התרבות היא בעצם הייתה הכוח האמיתי של של התושבים. הם פעלו למען התרבות, הם הושפעו מהתרבות, הם הפיקו, הם יזמו תיאטרון שהברשה היה חלק ממקימיו, הם הקימו תערוכות, הם יזמו תערוכות שהברשה גם יזם, בין התערוכות גם לצייר סמואל בק, שהיה בן 9 אז, והברשה בזמן המלחמה ראה את הכישרון המדהים שיש לילד בן 9, והוא אמר, אנחנו נערוך לך תערוכת ציורים בגטו. וזה מה שהם עשו. ולא רק זה, הרצאות, קונצרטים, ולכן גם הפעולה המדהימה של קבוצת בריגדת הנייר, שאני יודעת שחלקכם שמעו את הסיפור המדהים של בריגדת הנייר, כי הייתה כאן הרצאה מאוד מיוחדת בנושא הזה, אבל בריגדת הנייר, שהברשה סוצקבר הוא מקימיה, ממנהיגיה, זה חבורה של אנשים שהאמינו שהכוח של התרבות, הכוח של אוצרות התרבות חזק מהחיים שלהם אפילו. זאת אומרת שהם נלחמו להציל תרבות ונייר
יותר מאשר הם נלחמו להביא אוכל לגטו. הם סיכנו את חייהם בעבור כתבי יד של שלום עליכם, של, של הגאון מבילנה, אחד הסיפורים המדהים, אני לא אכנס לכל הסיפור, אבל אני רוצה לראות רגע את התמונה, ג'יי, בוא נראה להם את התמונה, ושתבינו כמה תרבות, כמה האמינו שתרבות זה כוח ההישרדות של העם היהודי. כמה הרוח היא משמעותית להקמת העם היהודי, מה שנקרא, ולצמיחה מחדש, מחדש. שימו לב לתמונה המדהימה הזאת, שמשמאל אתם רואים את, את סוצקבר, בעצם ב-46 חופר מחדש, מאתר את כל אוצרות התרבות שהוא וחבריו, ביניהם שמרקה קצ'רגינסקי והרמן קרוק ורחל קרינסקי ו... תכף ברח לי השם, בטח מישהו רוצה לעזור לי, אבל אני לא שומעת אתכם, אבל תכף אני אזכר. והם הנהיגו בריגדה, בריגדה, שבהתחלה קראו להם בכינוי של לגלוג, אתם חושבים שאתם איזה בריגדה גדולה, בריגדה של נייר, כי הם סיכנו את חייהם של האנשים בגטו, כי יכולו לתפוס אותם, ולעשות מה שנקרא נישה קולקטיבית. סוצקבר, כשעל הגוף שלו, שירה, כתבי יד של יהוד למד פרץ ושל הגאון מווילנה והיומן של הרצל, נתפס בכניסה לגטו על ידי אחד השומרים, והוא מעיף אותו, ומתוך המעיל של סוצקבר נפלטים כל הניירות, וסוצקבר תופס את הניירות ואומר לו, זה נייר, מה אני כבר יכול לעשות עם נייר? זה קר בשביל להתחמם, רק להתחמם. והשומר מסתכל עליו ואומר, באמת, מה כבר אפשר לעשות עם נייר? ונותן לו לעבור. וחלק מאוצרות התרבות, חלק מהפסולת נייר הזאת, נמצאת בתמונה שאתם רואים פה. חלק מאוצרות התרבות שהם אחר כך, חפרו מחדש, נמצאים פה, וסוצקבר וקצ'רגינסקי חזרו אחרי המלחמה, וחפרו אותם, יתרו אותם מחדש, לא, כמובן לא את כולם. אבל תבינו כמה זה ב, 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 בדמם, כמה האנשים האלה האמינו שהתרבות היא כוח ההישרדות האמיתי של העם היהודי. זאת אומרת, הם האמינו שהעם היהודי יזדקק לאוצרות שלו אחרי המלחמה. יזדקק לשורשים האלה אחרי המלחמה. הם הכוח האמיתי לבנייה מחדש של, של חברה, של אומה, של עם. ולכן הם נלחמו עליהם. עץ חייו שורשים. ועכשיו אני רוצה לעבור לשיר שאולי מייצג הכי הרבה את הרוח שסוצקבר הביא דווקא ב-1942 לגטו, ולא רק לגטו וילנה. השיר שהוא כתב פשט ממש כמו אש בשדה קוצים לעבר מגטו לגטו, והוא ממש הפך לכוח, ממש כמו הימנון של היהודים בגטאות. הוא נתן כוח לאחרים כי הוא כבר הולחן. זאת אומרת, השיר תחת כזיו כוכבי שמיים, אונטר דיין וייס שטרן, שנכתב ב-1942 לאחד מערבי השירה שהתקיימו בגטו. השיר הזה נתן כוח לאחרים, והם שרו אותו מתוך כוונה להשמיע את הזעקה שלהם, שהם לא יכלו, אבל דרך סוצקבר הם הצליחו למצוא את הדרך. הזעקה שלו ביטאה את זעקתם של אחרים. עכשיו, הרבה חושבים דווקא בגלל הלחן
איזה שיר של התרפקות, שיר של איזשהו שיר לירי, רומנטי. אל תתבלבלו בלחן. דווקא הקונטרסט פה הוא המעניין. זה שיר על טירופו של האדם. תחת לובן כוכביך, שימו לב לתרגום, תחת לובן כוכביך, הושט לי את כף ידך הלבנה. זה בעצם יחפש את האל, אייקה. אייקה, אני אחפש אותך בריצה מטורפת, במרתפים, בעליות גג. אייקה, השמע לי, הראה לי פניך, הושט לי יד, אני אתן לך את דמעותיי. מי שכמובן מכם שקורא ביידיש, אז כדאי לכם, השיר הזה הוא כמובן בביצועו של יהורם גאון, ואתם תזכו גם לראות חלק מהביוגרפיה סוטקבר שערכתי לתוך הקליפ הזה כדי קצת לסכם, כי אין לנו הרבה זמן. אז קצת אני אסכם לכם את כל הביוגרפיה של סוטקבר בקליפ הזה, אבל אחר כך אני אשלח לג'יי את השיר גם ביידיש, ואתם אחרי שאנחנו מדברים עליו עכשיו תוכלו לקרוא אותו ולהבין, לא רק דרך תרגום אלא דרך המילים של סוצקבר ביידיש. אז בואו נשמע עכשיו את אונטר דיינה ואז ששטרן, תחת זיו כוכבי שמיים. פרס ישראל מוענק למר אברהם סוצקבר בספרות יידיש. ועדת השופטים בספרות בלשון יידיש, הניתן עתה בראשונה, נמנתה וגמרה לעתור עתרה זו לראש אברהם סוצקבר, משורר נפלא ונפלא בשירת יידיש שבדור ושבדורות, אשר למראשית הופעתו בלטה שירתו בכוח עושרה, ייחודה ומיוחדותה, ועדה לכך מערכת ספריו, רובם ספרי שירה, ומניינם לעת עתה קרוב ל-30, כן ירבו. יעלה מר סוצקבר ויבוא לקבלת הפרס מידי הנשיא ושר החינוך והתרבות. ואל תפסיק, תמשיך. קורא יקר, זה דרך אגב פתק שהוצמד לקובץ השירים שלו שהוברח למוסקבה, שבזכותו בעצם, בזכות הקובץ הזה הוא ניצל. אז שימו לב למה הוא כותב. אתה בתור אדם נורמלי אשר לגביך השם גטו וילנה הוא רק דבר שבדמיון, לא תתפוס ודאי את הפואם הכל נדרי כפי שיתפוס אותה אדם שעבר את זמנות הזמן המתואר. פרבה מתוך שכנוע שהכל אמת, אמת ויתכן והיא גדולה מדי להפוך לספרות. אך אם כך קרה, הספרות חזקה מן המוות. סוצקבר 1943. ועכשיו השיר. תחת זיו כוכבי שמיים שים עליי את כף ידך, כל מילה שלי דמעי נקבלנה אל חיכך. כוכביך זיו יטילו אל מרתף אישון עיניי, אך קו אור אין בי אפילו להשיב בו על השי. אך קו אור אין בי אפילו להשיב בו על השי.
על מי אם לא עליך עוד אשליך את יהבי את ימי כולם לכך זו האש בלבבי נח במרתפים השקט דמי הרצח מחלחל אל גגות נפשי חומקת מתחכה אייך אל אל גגות נפשי חומקת מתחכה אייך אל נישאות ביבר פרוע, סמטאות ועליות ואני מיתר קרוע, שר אני לך עוד זאת תחת זיר כוכבי שמיים, שים עליי את כף ידך כל מילה שלי דמעי נקבלנה אל חכה כל מילה שלי דמעי נקבלנה אל חכה ועכשיו דווקא במעבר מאוד חד אני רוצה, כי הרי הוא שואל איך האל, ושימו לב לשיר הבא, דווקא מתוך העין, אנחנו נשמע את זה בקולו של סוצקבר, נורא חשוב לי שתשמעו אותו קורא את השירה שלו. השיר הבא נקרא אבר ובלייבן, בעצם מתוך החורבן, מתוך הכלום, מתוך העין, עין באלף כמובן, מה כן יישאר לנו? זאת אומרת, גם כשנגיע לחורבן מוחלט, מה יישאר? אז תשימו לב מי החיפוש הנואש, הנואש במרתפים ובעליות גג, ואיפה אתה אל, אייקה, אייקה, בפרספקטיבה, בשיר שנכתב בשנים יותר מאוחרות, התשובה שלו היא אחת. שימו לב לשיר של סוצקבר, בוא נשמע אותו, אג'ל. Wer wird bleiben? Was wird bleiben? Bleiben wird Abin. Bleiben wird die Blindkeit von dem Blinden, was verschwindt. Bleiben wird das Siemen von dem Jam, a Schnirlschäum. Bleiben wird a Wolkendl, verzschäppet auf a Bäum. Wer wird bleiben? Was wird bleiben? Bleiben wird a Traf. Breisch ist die Karäus zu großen, wieder dem Verschaff. Bleiben wird a Fiedelhäus, der Kovet sich allein. Sieben Großen von die Großen werden sie verstehen. Mehr von alle Sternen, Asch von Zoffen, wie sein Herr. Bleiben wir der Stern, was erfällt in Sametrer. Ständig wird der Tropfen Wein, euer Bleiben in sein Krug. Wer wird bleiben? Gott wird bleiben. Ist er nicht genug? מי יישאר? מה יישאר?
אולי הרוח על הים, וישאר העיוורון של העיוור שנעלם. וישאר סימן של ים, חוט דק של קצף מתנוצץ, וישאר ענן קטן אשר נתפס בראש העץ. מי יישאר? מה יישאר? כי תישאר עוד הברה, אשר תדשי את בריאתה מבראשית ברה. ושושנת כינור, אשר לכבוד עצמה תנאים. אולי אותה יבינו שבעה בעשבים. ומכל הכוכבים שמצפון לאדמה, עוד יישאר כוכב אחד אשר נפל לתוך דמעה. ותישאר טיפה של יין כתמיד בתוך קדאי. מי יישאר? אלוהים יישאר. לך זה לא די? יופי מרפא. גם מתוך העין יש. גם מתוך העיוור שנעלם יישאר העיוורון שלו. תראו כמה יופי מרפא בשיר אחד. תראו איזה מהירות, כבר אנחנו קצרים בזמן ואני רוצה לשמוע אתכם, אז אני מאוד מאוד אשמח. אם יש לכם שאלות, אני ראיתי שמישהו שאל אותי, אז אתם יכולים גם לפתוח מיקרופונים, ג'יי יפתח לכם או שתפתחו לבד, ואני אשמח לשמוע אתכם. אני רואה שיש פה שאלה, במקומות רבים המילים של השיר מיוחסים לשמר קצ'רגינסקי, אני לא ראיתי אף פעם שהמילים של אונטר דיין וייסה שטרן מיוחסות לשמר קצ'רגינסקי. בדיוק, בדיוק לשיר הזה התכוונתי, ובמקומות רבים כתוב המוזיקה של הילד שאז הוא היה בן 11. עכשיו הוא... השיר הזה, אתה מתכוון לשטילר שטילר. לא השיר הזה, לא אונטר דיין וייסה. אוקיי. אתה מתכוון שטילר שטילר, כן. נכון, נכון. ושטילר שטילר באמת כתב שמריקי קצ'רגינסקי. זה לא זה, נכון? נכון, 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 נכון. נכון, טעיתי, כי אני אוהב את שני השירים, ושר לעצמי אפילו, גם לבנות שלי. אז עכשיו אתה יודע שאחד זה של אברהם סוצקבר, והם שניהם חברים טובים, ותגיד לבת שלך ותראה להם את התמונה של המשוררים הצמד חמד, שהם היו באמת חברים מאוד מאוד קרובים, ושרדו ביחד את המלחמה, והיו חברים גם אחרי המלחמה מאוד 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 קרובים. דלן הרי, אוקיי, איך הוא הציל את סבא שלך? תראו, אני... תמיד, אני תמיד נשאלת איך זה קרה ולמה ואיך ומה ומי. עכשיו תראו, בסופו של דבר מה שמעניין אותי בסיפור הזה זה שמשורר מאמין שכל עוד הוא יכתוב הוא יחיה. איך היקום סידר? למה נחל? יואר, יש זומי, יא פתאום תהיה פרזונים. מי זה עם המיקרופון? למה, איך וכמה, זה שאלות קטנות. הדבר הגדול האמיתי זה שמשורר מאמין שכל עוד הוא יכתוב את שיריו הוא יחיה, ולא רק בסופו של דבר באמונה, אלא הלכה למעשה, הוא ניצל בזכות השירה שלו. למה עכשיו, אם אנחנו רגע אחד נכנסים לעומק מה שנקרא הפרטים, אז... היה הוגלה מה שנקרא ראש ממשלת ליטא, שנקרא יוסטס פלצקיס, כן, כן היה שם כזה, והוא הוגלה עוד לפני המלחמה, והוא חי במוסקבה, והוא הכיר את סוצקבר, וכשהגיע קובץ השירים הזה, שקראתי לכם את הפתקית שהייתה כתובה עליו, כשהגיע קובץ השירים למוסקבה, המשוררים, ערכו, המשוררים הגדולים, כולל איליה ארנבורג, ערכו קריאה של הפואמה הזאת, שנקראת כל נדרי. וזה עשה רושם אדיר. זה באמת עשה רושם אדיר. כולם באו לשמוע את הפואמה הזאת של המשורר שעדיין נמצא ביערות,
יוסטס פלצקית, ביחד עם אילי אלנבורג והמשוררים האחרים, השפיעו על סטלין, וסטלין רצה להראות לבעלות הברית, שכמובן את הפעילות האנטי-פשיסטית שלו, נרתם לעשות את החילוץ ההירואי הזה, כי הוא ידע שזה יעשה כותרות, והוא שלח שני מטוסים, מטוס אחד הוא פל, מחלקי המטוס שהוא פל, הם ריתחו מזוודה, שנמצאת עד היום בספרייה הלאומית, אם אתם מתעניינים, תעשו מהר ביוטיוב, המזוודה של סוצקבר, ואתם תראו אותה, והם ריתחו מזוודה, ושלחו את סוצקבר עם המזוודה, ועם המטוס השני, הברשה וסבתא פרידה, והמזוודה, על המטוס, ממריאים, מה שנקרא, לאדמה חופשית משוחררת לשטח רוסיה, תוך כדי שיורים עליהם מלמטה, ותמיד כילדה שמעתי את הסיפור שירו לעברה שבקסקט, והוא אמר לי, כן, ירו עליי, ואפילו יש חור בקסקט, מעולם לא ראיתי, אז אתם יכולים להתייחס לסיפור הזה איך שאתם רוצים, מעולם לא ראו, לא ירו לי את הקסקט, אבל זה סיפור טוב, ואנחנו אוהבים סיפורים טובים.